בשבוע שעבר התחלנו נושא שמובא, שרבנו מזכיר את זה בליקוטי מוהר"ן בתורה ב', וזה נקודה קצת עמוקה, נחזור על, על היסודות של הדברים ונסביר את זה קצת. תודה. רבנו אומר שמי שזוכה לעבודת התפילה צריך לדעת איך ללחום עם החרב של התפילה. התפילה זה עיקר המלחמה שלנו, זה כמו שיעקב אבינו אומר, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי, בצלותי ובאותי, בתפילתי ובקשתי. כי באמת כל הכוח של עם ישראל זה על ידי, התפילה. אז לכן רבנו קורא לזה חרב המלחמה, לתפילה. כי האדם אין בפרטיות, כל מה שאנחנו עוברים בחיינו, ואין בכלליות מה שקורה בכלל עם ישראל, אז הכוח הגדול ביותר שלנו זה התפילה. רק יש עניין לעשות גם השתדלות, אבל באמת כל ההשתדלות וכל השיאת הדשמיה וכל ההצלחה, זה הכל בא לפי העבודה של התפילה. אז אומר רבנו, אבל מי שזכה לזה, זכה לזה הכוונה, כמובן שיש בזה הרבה מאוד דרגות, הרבה מאוד דרגות, שהשלמה ביותר זה היה הבחינה של דוד המלך, שדוד המלך אומר, אני לא מתפלל, אלא ואני תפילה. שמעתי לפני שנים, מאדמור מפוריסוב, שאמר, מה הכוונה אני תפילה? כבר כל הנשמה שלי, כל הדעת שלי זה, אני כל כך מרגיש כמה אני תלוי בקדוש ברוך הוא, שכל רגע ורגע אני מרגיש את הדבר הזה. אז אפילו כשאני לא מתפלל לקדוש ברוך הוא, הנשמה שלי כבר בבחינת תפילה, מצד הדעת שהוא קנה דוד המלך, בנקודה הזאת. אז הבן אומר, ולזכות לזה בשלמות, אי אפשר על ידי משפט, כי משפט הוא עמוד עדי אמצעיתה, ואינו מתה לימין ולשמאל, אלא לאמצע. וזה מה שכתוב בתהילים, מחלקל דבריו במשפט. ויוסף שזכה לזה, זכה לבחינה הזאת, לכן הוא קיבל את הבכורה. את שבוע שעבר התחלנו לדבר על המושג הזה שרבנו מציין, עמוד עדי אמצעיתה. ובאמת הנושא הזה הוא נושא מאוד מאוד עמוק, שלמעשה כמעט כל תיקון העולם, בהסתכלות היותר עמוקה והפנימית, כמעט כל תיקון, לא כמעט כל תיקון העולם, כל תיקון העולם תלוי בדבר הזה, במושג הזה שנקרא עמוד עדי אמצעיתה. גם הובא בספרים הקדושים, בזוהר, בכתבי רבנו ארי ועוד, בכל המפרשים, שיש שלושה עמודי עולם, ימין, שמאל ואמצע. העבודה שלנו תמיד זה להתקרב ולהתקלל בקו האמצעי. ככל שאדם זוכה יותר להתקלל בקו האמצעי, ככה הוא זוכה למדרגה של דבקות בקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, התיקון של העולם זה שאנחנו נגיע לקו האמצעי. ושבוע שעבר התחלנו קצת לפרש מה הכוונה הלכה למעשה במציאות שלנו, בעבודה שלנו, להיות נכלל בקו האמצעי. מה זה נקרא הקו האמצעי? הזכרנו שמובא בספרי המקובלים שהקו האמצעי מורכב מכמה כמה, כמה מידות רוחניות שבלשון הקבלה נקראים ספירות. מלמעלה למטה. בקו האמצעי, אנחנו אומרים רק את הספירות של הקו האמצעי, לא כל את כל ה-10 ספירות. הספירה העליונה ביותר בקו האמצעי נקראת כתר. מתחתי הדעת, מתחתי התפארת, מתחתי היסוד. אז, וכאן אנחנו נעצרנו, בכתר דעת, תפארת ויסוד. מיד אחרי השיעור, מישהו שאל אותי, כי אני אמרתי, אני שכחתי שבחולון זה מקובלים מאוד גדולים. אז הוא אמר לי, הוא שאל אותי, רגע, אבל מה עם הספירה האחרונה בקו האמצעי שנקראת מלכות? אמרתי לו, קיוויתי שלא תשאל את השאלה הזאת, אבל אתה צודק. יש עוד ספירה של מלכות, אותה השארנו אותה בפני עצמה. בגלל עומקם של הדברים, השארנו את הספירה הזאת בפני עצמה. הקו האמצעי, שזה ארבע ספירות, למעשה, זה ארבע מדרגות כלליות בעבודה שאנחנו צריכים לעבוד בעולם הזה, על ידי התורה, המצוות, מה שהצדיקים מלמדים אותנו. למעשה, ארבע הבחינות האלה, הכתר, דעת, תפארת ויסוד, זה ארבע בחינות, ארבע מדרגות של עבודה, העבודה הפנימית של האדם, וככל שאנחנו זוכים לעשות את העבודה הזאת ולתקן אותה, אנחנו זוכים יותר ויותר להתקלל בקו האמצעי. כשכל ההשתדלות של היצר הרע זה תמיד להסיט אותנו מהקו האמצעי. כמו שמובא הרבה בזוהר הקדוש, שעיקר אחיזת היצר הרע זה להטות אותנו לימין ולשמאל. לכן רבנו אמר את הלשון הזאת, שאדם צריך להיות בבחינת
העמודה דאמצעיתה, ולא ואינו מטה לימין ולשמאל. מדוע? כי שם היצר הרע אוחז אותנו. בצד ימין נמצא בכללות, אומר הזוהר הקדוש, קליפת ישמעאל, בצד שמאל בכללות נמצא קליפת עשיו, והם כל הזמן מנסים להטות אותנו לימין ולשמאל. עכשיו נראה מה שאמרנו, שזה כמעט לא מובן לנו הדברים האלה, בואו נראה את זה בדרך העבודה, שמה אנחנו צריכים לעבוד, מהי העבודה שלנו בעצם להיות נכללים בקו האמצע, ואיך זה מצטייר בנפש של האדם, הבחינות האלה. נתחיל, כמו שהתחלנו בשבוע שעבר, מלמטה למעלה. ממידת היסוד נעלה. מידת היסוד היא קשורה מאוד עם התאוות הגשמיות של האדם. למעשה כך, התאוות, שזה מה שנקרא בספרי החסידות והקבלה, הנפש הבהמית, מצד הנפש הבהמית אנחנו אוהבים את העולם הזה. למה האדם כתב שירים וחולם ויומם ולילה חושב על עוגת קצפת? כי יש לנו נפש בהמית שרוצה לאכול עוגת קצפת. במושג עוגת קצפת כלול כל התאוות הגשמיות. ראו את זה בלשון כללית, משל. זה כלול כל התאוות הגשמיות, ואנחנו רואים שהנפש הבהמית היא בתוקף באדם, שבשעה שהיא בוערת בתוקף, האדם יכול ללכת כל היום, יומם ולילה לא ישבוטו, הוא רק חושב על עכשיו על התאווה שבוערת בתוכו. וכתוב בזוהר הקדוש, וזוהר הקדוש כתוב, שבפרט התאווה ידועה, שזה עיקר הניסיון שנמצא במידת היסוד, אז אמר הזוהר הקדוש, שזה מדורה של 70 שמשות. כמו שהזכרנו בעבר, אז אמרנו, כל אחד שקורא את הזוהר הזה, זה מובא גם רבנו מביא את זה בהמשך חלקותי מוהר"ן, מתפעל מאוד, זה מאוד חם. 70 שמשות זה מאוד חם. אבל הרב ברלנד שליטה, הוא רוצה לדייק בדברים. אז הוא הולך לברר בספרי המדע, מה הטמפרטורה של כל שמש? כל שמש זה 50 מיליון מעלות צלסיוס. זאת אומרת, 70 שמשות זה 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. הזוהר אומר, עד כמה זה בוער בתוכנו. עד כמה הנפש הבהמית היא בתוקף בתוך האדם. מהי עבודת היסוד? מה עבודת היסוד? מה התיקון שלנו שנקרא תיקון היסוד? היינו יכולים להגיד, אוקיי, יש פה יצרה, יש פה נפש בהמית, בוא נפרוש ממנו לגמרי. אז לא נשתמש בזה, נאכל כל יום פרוסת לחם, נשתה כמה כוסות מים, ואחרי כמה ימים אדם מתרגל לזה, והוא יכול להסתפק בזה, זה רק לשבור קצת את ההרגלים שלנו, ובשאר דברי העולם, פרישות מוחלטת. זהו, אין לנו קשר עם הנפש הבהמית. אבל מה אנחנו רואים? שהתורה לא מראה לנו את הדרך, לא ככה היא מורה לנו את הדרך. נהפוך הוא. התורה, לא רק שהיא לא מורה לנו דרך של פרישות, נהפוך הוא. התורה בעצם מחייבת אותנו, מה לעשות? ליהנות מהנפש הבהמית. יש מקומות, יש מצבים, שהתורה מצווה אלינו ליהנות מהנפש בהמית. שבוע שעבר נתנו דוגמה לדבר. הלכות שבת, צריך האדם למעט, או אפילו להתענות בערב שבת, או למעט באכילה. מדוע? מדוע אדם צריך בעצם, מה הסיבה שצריך למעט באכילה בערב שבת? כדי שיכנס עם תאוות אכילה לשבת. האכילה של השבת כולה קודש. עד רבה, שם התורה אומרת לנו, מלמדת אותנו, תשתמש בנפש הבהמית. לא רק זה, תעשה הכנה שתוכל ליהנות מאוד מהעניין של האכילה. וכידוע זה בכל קיום העולם עומד על זה שהתורה אומרת לנו להשתמש בעצם בנפש הבהמית שלנו. ובאמת, מה יותר קשה? להשתמש נכון בנפש הבהמית או לפרוש ממנה לגמרי? צריך לדעת, הרבה יותר קשה להשתמש נכון בנפש הבהמית מאשר לפרוש ממנה לגמרי. כי כל מה שקשה לאדם, אם אדם הולך בדרך של פרישות, צידו לך, זה רק תקופה קצרה. אחרי כמה ימים, האדם, סיפרנו שבוע שעבר, היה לי איזה ידיד שפעם עשה איזה דיאטה, טיפול רפואי, שהוא עשה במשך 20 וכמה ימים, אני לא זוכר בדיוק, 24, 25 יום, רק לשתות מים. זה היה כזה סוג של טיפול רפואי. הוא אמר לי, אתה יודע, אחרי 3 ימים הרגשתי שאני בגן עדן, לא רוצה בכלל לאכול. פתאום השתחררתי, אמר הוא אמר לי, בדרך כלל אני כל היום הולך וחושב על אוכל. קצת רעב, אני כבר מתכנן איזה סנדוויץ' ואיזה תחינה ואיזה סלט לשים שבה. הוא אומר, פתאום אתה מרגיש חירות. יום, יומיים, אתה עוד חושב על זה, אחרי 3-4 ימים, אתה מפסיק לחשוב על זה. הרבה יותר קשה זה שהתורה מלמדת אותנו, מגדירה לנו איך להשתמש בנפש הבהמית. מתי כן ומתי לא.
תשימו לב כמה סייגים יש לנו בעניין של להשתמש בנפש הבהמית. אכילה, כמעט כל יותר 140 סימנים ראשונים ביורד דעה רק עוסקים בענייני אכילה, איך לשחוט ובשר וחלב והלכות דם והלכות ביצים ואחר כך מאכלי אקום ותערובות. כל זה שיש כל כך הרבה תורה בנושא הזה, זה מלמד אותנו את גודל העבודה שיש בדבר הזה. וכל זה מה הייעוד שלו בפנימיות של העבודה שלנו? זה להשתמש בנפש הבהמית, אבל איך שהתורה מלמדת אותנו ומגדירה אותנו. בכל שימוש של הנפש הבהמית יהיה אין ספור גדרים וסייגים. כל זה למה? להביא אותנו למצב שנקרא תיקון היסוד. ומהו תיקון היסוד? תיקון היסוד זה לא ביטול הנפש הבהמית, יש מדרגה יותר גבוהה מביטול הנפש הבהמית. מה זה? שליטה של המוח על הנפש הבהמית. זאת אומרת, זה כל היסוד של התורה. כל היסוד של התורה זה שהתורה מלמדת אותנו שאיך להשתמש בנפש הבהמית, לא היא קובעת. כשאדם נפל, לצערנו זה כמעט כל הדור שלנו, זה אנחנו בעצמנו כולנו, כשאדם נופל לתוך הנפש הבהמית, היא קובעת לו, היא מנהיגה אותו. שאם בשתיים בלילה אדם קם, עכשיו הנפש הבהמית צועקת, לך תאכל עוגת קצפת, לא יעזור לו שום דבר, הוא רוצה לישון, הוא לא יכול לישון. הוא יסתובב ברחובות, בכל כדור הארץ הוא יסתובב, רק שהוא ימצא את עוגת הקצפת הזאת. מי מנהיג את מי? הנפש הבהמית מנהיגה אותנו. כל העבודה שלנו זה, שהדעת, שזה התורה, שהתורה מלמדת אותנו את זה, אנחנו מנהיגים את הנפש הבהמית, לא היא מנהיגה אותנו. ואין דבר יותר קשה מזה, כי פרישות זה הרבה יותר קל, הרבה יותר קשה. כאשר ככל שאנחנו זוכים לשלמות בדבר הזה, כמובן שיש בזה אין ספור מדרגות בדבר הזה. גם שאדם ברוך השם הולך רק לפי דרכי התורה ולא פורץ גדרות והוא שולט על זה, אז יש שיחה שרבנו אומר בשיחות הרן, אז רבנו אמר שיחה עם קצת חיוך הוא אמר אותה, אבל יש עומק גדול מאוד בשיחה הזאת. רבנו אמר כך, הוא אומר שאדם רוצה לשמור את העיניים, שזה אחד הפריצות של הנפש הבהמית, אז רבנו אומר ככה, שאדם צדיק, שומר את העיניים, עכשיו הוא הולך ברחוב, אז הוא מוריד את העיניים, אז רבנו אומר שבשעה שהוא מוריד את העיניים, הוא גונב מבט. מה זה הגנבת מבט הזאת? זה הדקות של הנפש הבהמית, שהצדיקים עובדים בעיקר על הדקות הזאת, שעדיין יש בתוך האדם. למה יש כזה תוקף לנפש הבהמית? מה הסיבה? הסיבה נמשכת שורשה תחילתה בחטא אדם הראשון. מאז, מחטא אדם הראשון, והוספנו על זה עוד קצת וכמה גלגולים שהיינו פה בעולם הזה, הוספנו עוד קצת כוח ועוצמה לדבר הזה. עכשיו הדור שלנו צריך לתקן את זה. אנחנו צריכים לתקן את זה. ככל שאדם זוכה לתקן את הדבר הזה, אז על ידי זה הוא זוכה להיכלל, זה נקרא קו האמצע. קו האמצע של מידת היסוד, זה נקרא תיקון היסוד, זה עיקר משמעותו, עיקר עניינו זה, אנחנו מנהיגים את הלב, לא הלב מנהיג אותנו. הלב, בבחינה הזאת, הלב הכוונה לנפש הבהמית. לא הרצונות שבלב של הנפש הבהמית מנהיגים אותנו, אלא אנחנו מנהיגים את החיים שלנו לפי הדעת. ומה הדעת האמיתית? זה מה שהתורה מלמדת אותנו. איזה כוח, אבל אנחנו באמת, אנחנו במלחמה גדולה מאוד, זה לא פשוט לתקן את זה בפרט בדור שלנו, אנחנו במלחמה גדולה מאוד, והרבה פעמים אנחנו רואים בתוך שיחות של התחזקות, שיחות חברים שמעלים, הבן אדם אומר, תראה, בסדר, אני מקבל את זה, אני מאמין שזה האמת לאמיתה, אבל אני אגיד לך את האמת, הלכה למעשה, שאני מגיע, אני מגיע הלכה למעשה, והוא רק מחפר אבון, זה שום דבר לא יעזור. אפשר להתווכח איתו הרבה, מסכן, זה מדורה של 70 שמשות, אם זה תאווה אחרת, בסדר, 40 שמשות, זה גם חם, מספיק שמש אחת לשרוף אותנו לגמרי, אז זה מאוד מאוד קשה. מה הדרך, העבודה, הלכה למעשה, שלאט לאט, ודאי שזה לוקח זמן, זה לוקח הרבה זמן, רבנו העיד על עצמו, הוא אומר, שרבנו יצא לגמרי מהתאוות של הנפש הבהמית, אז רבנו העיד על עצמו, כמה עבודה הייתה לו, כמה עבודה קשה הייתה לו בדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו מכאן רואים שזה גם עבודה אצל צדיקים מאוד גדולים. הזכרנו בעבר, הגמרא במסכת מגילה אומרת שדוד המלך זה מלך המשיח. הגמרא אומרת במסכת מגילה, תבע אשת איש לדבר עבירה. לא העניין של בת שבע, העניין של אביגיל.
רואים שאפילו צדיקים מאוד גדולים במשך הדורות, שלמעשה זה הצדיקים הכי גדולים בעם ישראל, בכל ההיסטוריה, גם היה להם ניסיונות קשים בדבר הזה. מה הלכה למעשה, העבודה בזה הלכה למעשה? הכוח שכנגד הנפש הבהמית, בנפש, הכוח כנגד הנפש, זה נקרא כוח ההתאפקות. כל התיקון זה להרגיל ולפתח בתוכנו את כוח ההתאפקות. מישהו בא וסיפר לי לפני כמה חודשים, אומר לי שברוך השם הוא צדיק, חזר בתשובה, רק נשאר לו הרגל, הוא מעשן את העשבים, הוא מעשן כבר כל כך הרבה שנים, הוא אומר תראה, אני לא רוצה את זה וזה לא טוב, אבל אני אגיד לך את האמת, ברגע שזה מתעורר בתוכי, וזה מתעורר בתוכו, הכוונה אחת לשעתיים בערך, אז אומר, לא יעזור שום דבר, הוא אומר, באותו רגע, לא יעזור שום דבר, אומר, תגיד לי שזה לא טוב, אמר לי, אל תגיד לי שזה לא טוב, כי אני יכול למסור שיחה לאלף איש, כמה זה לא טוב, הבעיה, זה לא שאני לא יודע שזה לא טוב, הבעיה, באותו רגע שזה קורה, אני לא יכול לעמוד בזה, אמרתי לו, נכון, אתה צודק, זה מובן, אז הוא אמר לי, אז מה העצה הלכה למעשה? אמרתי לו, אל תתחיל, תגיד, אם אתה תגיד, אני לא מעשן, באותו יום שאדם יגיד, אני לא ישן, במצב שלו, באותו יום הוא ישן פי שתיים, רק בגלל הזה, החוצפה הזאת שהוא אמר, שבאותו יום הוא לא ישן. זה המצב, היצר המתעורר בכזה עוצמה, הוא קופה, עושה כפייה דתית, פי שתיים, בעניין שלו. אמרתי לו, הדרך היא להתאפק. הבן הוא אמר פעם את הלשון הזאת, מעט זה גם כן טוב. מה הכוונה מעט גם? אמרתי לו, הגיע שש בערב, אתה יודע שזהו, אתה חייב לעשן, לא יעזור שום דבר, עיקוב הדין את ההר, לא יעזור שום דבר, אתה מעשן. אמרתי לו, בסדר, תעשן, אין בעיה. אתה עכשיו בשש בוער לך לעשן. אמרתי לו, תעשן בשש ושבע דקות. זה הכל. תחכה שבע דקות. את השבע דקות האלה, מה לי תגיד? מה זה, צחוק? מה זה? בסדר, אז בשש ושבע דקות אני אשן, מה ההבדל? אמרתי לו, תדע לך, שמיים וארץ. מדוע? מה הסיבה? כי הנפש, הכוח בתוכנו כנגד הנפש הבהמית, זה כוח ההתאפקות. זה להתאפק. זה לא לתת ליצר הרע עכשיו מיד, כי הוא רוצה לפרוץ את כל הגדרות, לקבל את זה עכשיו ומיד. ואפשר לראות את זה בגלישה של האתרים. עכשיו כל חברה מפתחת, זה נקרא גלישה מהירה. למה גלישה מהירה? שלא תצטרך להמתין יותר משלוש שניות להיכנס לכל החלות התאומה. לכן הם מבטיחים לך, גלישה מהירה. היום החברות רבות, לא רבות, תחרות ביניהם, אם זה ייקח שש שניות או ארבע שניות. כל העולם עכשיו עומד על השתי שניות האלה. כל זה מה זה? זה מהות היצר הרע. לפרוץ דירות כמה שיותר מהר. אפשר לראות את זה למשל באכילה. אדם מגיע לשולחן רעב. בסדר, זהו, יש לך אוכל, הכל מוכן. יש לך עכשיו על השולחן, מה אתה רוצה? שניצלים, סלט, ברבורים, הכל יש לך על השולחן. מה מחייב אותך תוך 6.5 דקות לעשות ביעור, כמו ביעור חמץ, לעשות לבאר את זה? תאכל במתינות, תאכל לאט לאט, יש לך את האוכל. למה זה כך? כי הכוח של הנפש הבהמית זה שלא יהיה גדרים, לא יהיה גבולות. לכן, אבל זה בתוקף גדול מאוד, אי אפשר לעצור את זה לגמרי. מה צריך לעשות? לחזק בתוכנו, להרגיל בתוכנו את כוח ההתאפקות. תתחיל במעט, קצת. במעט, כמו שרבנו אמר, מעט זה גם כן טוב. כמו שאדם מתאמן על משקולות, הוא רוצה לחזק את השרירים בידיים, אז כל יום הוא מרים משקולות. היום הוא יכול להרים 10 פעמים, 10 קילו 10 פעמים. אחרי חודש, אם תעשה זה כל יום, אחרי חודש, תוכל להרים 15 קילו, וכן הלאה. כך זה גם בנפש. כמו בגשמיות, בגוף, כך זה גם בנפש. אנחנו לאט לאט מלמדים את עצמנו להתאפק. עיקר עבודה של תיקון היסוד זה ללמוד להתאפק. אני זוכר לפני הרבה שנים, הייתי בשיעור של האדמור מפוריסוב, אז מישהו אמר לו, כבוד הרב, אני יושב לאכול, אני לא יכול להתגבר על תאוות האכילה, זה יותר חזק ממני. הרב שייתן לי יצא, הוא ביקש מהאדמור, אמר, הרב, תן לי יצא, מה אני אעשה כאן את זה? אמר לו, אין בזה בעיה, אמרתי קצת בחיוך, אמר, בזה אין בעיה, יש עצה מאוד פשוטה, רק אתה מקיים אותה, אתה יוצא מתאוות אכילה. אמר, בא, תגיד לי את העצה הזאת, תגלה לי, אני רוצה לצאת מתאוות אכילה. אמר לו ככה, אתה אוכל עכשיו משהו עם הכפית או עם המזלג, בין נגיסה לנגיסה, בין ביס לביס, רק תעזוב את היד מהמזלג, זה הכל, שום דבר, תאכל כמה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, רק תעשה את זה, תעזוב את היד,
מהמזלג. אמר לו, מה, כבוד הרב, ככה אני אצא מטבעת אכילה? הוא אמר לו, אני מפתיע לך, אתה יוצא לגמרי מטבעת אכילה, תעשה את זה. בסדר, הוא שמח. אחרי שבוע הבא, והוא אמר לרב, אומר, אתה יודע, כבוד הרב, לא ידעתי שיש דבק מאוד עוצמתי, לא נותן לי לעזוב את, לא נותן לי לעזוב את הכפית. הוא אומר, אני מתאמץ בכל הגור לעזוב את הכפית, לא מציע לעזוב אותה. אולי אחד לעשר נגיסות, אני מציע רגע אחד לעזוב אותה. הכפית, המזלג, לא רוצה לה, לא רוצה להיפרד מן, לא רוצה להיפרד מהידיים. אז זה, לכן, העבודה, שזה נקרא, זה הדבר שנקרא תיקון היסוד, זה נקרא תיקון היסוד, זה ודאי שיש לנו הרבה הרבה מאוד עבודה בזה, אין בזה שום ספק, הרבה מאוד עבודה יש לנו בדבר הזה, אם זה באכילה, אם זה בתאווה הידועה, אם זה בשאר התאוות הגשמיות, העבודה תמיד היא להתאפק קצת, להרגיל את עצמנו קצת, קצת להתאפק, לא הרבה, הרבה זה לא ילך, זה מניסיון, זה לא הולך, אדם שמנסה, הרבה זה, הוא לא יצליח לעמוד כנגד זה, אבל להתאפק קצת כן, ואז, לאט לאט אנחנו, כשמתמידים בזה, לאט לאט הנפש מפתחת את הכוח הזה. למעשה, כל הכוח של תיקון היסוד זה כוח ההתאפקות. לכן, הרבה פעמים אנשים מדברים, אנחנו בעצמנו, שאנשים מדברים איתנו, יש לי איזה שיגעון, יש לי איזה תאווה, אני לא יכול להתגבר עליה. בסדר, באמת אתה לא יכול להתגבר, זה נכון. במצב הזה אתה לא יכול להתגבר. תתחיל לצמצם את זה לאט לאט. תתחיל להתאפק לאט לאט בדבר הזה. ומניסיון זה מאוד מאוד עוזר הדבר הזה, מאוד מועיל הדבר הזה, וכמובן ההצעה השנייה בזה, זה לבקש מהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא, על הדבר הזה. ואז עם הזמן, זה לוקח זמן, אבל צריך לדעת, הנשמה היהודית יותר חזקה מהיצר הרע, יש לנו יותר כוח מהיצר הרע, זה אומנם לוקח זמן, לאט לאט האדם מגיע למצב שהוא יכול להנהיג את עצמו בתאוות הגשביות. זה וכמו שאמרנו, זה לא לבטל אותם, כי זה לא מה שהתורה מלמדת אותנו. התורה מלמדת אותנו להשתמש בהם נכון, וזה הגדרים של התורה, שהיא מלמדת לנו את הדבר הזה. זה נקרא תיקון היסוד. תיקון, זה ההתחלה למעשה. לכן, רבנו מביא את זה פה, אבל זה כתוב בכל הספרים הקדושים. כל התחלת העבודה של האדם בנפש, הלכה למעשה בתיקון הנפש, זה חייב להתחיל בתיקון היסוד. מדוע? כי אם היסוד, אין תיקון ביסוד, אלא את העניין של ההתאפקות, כל הקומה כבר אי אפשר לשלוט עליה, אי אפשר להניג אותה. ונראה, נעלה עכשיו לבחינה שנקרא, הבחינה שבקו האמצעי שנקרא תפארת. תפארת זה בחינת לב ופה. זה הדיבור של האדם, זה נקרא בחינת התפארת, בקו האמצעי. מה העבודה שלנו בדיבור? רבנו אומר, שהעיקר העבודה של הדיבור זה נקרא ראש דברך אמת. מה זה ראש דברך אמת? זה לקשר את הראש, שזה המחשבה, עם הדיבור. כי אם אדם לא חושב על הדברים האלה, מה מוביל אותו בעצם לדבר? שטויות והבלים, דמיונות. בדרך כלל, שאם אדם לא עובד על זה, לעתיד לעבוד יראו לו ש85% מהדיבורים שהוא דיבר בעולם, זה היה רק לעשות רושם. כי הדיבור הוא מאוד, על ידי הדיבור של האדם הוא מאוד מרשים. בעצם עיקר הרושם שאדם עושה זה על ידי הדיבור. יותר מהמראה שלו. אף על פי שיש אנשים שחושבים שהמראה יותר מרשים. לא, הדיבור יותר מרשים. מדוע? כי הדיבור למעשה זה גילוי הפנימיות של האדם. עכשיו, בתוך הדיבור שלנו, למרות שבאזור הזה של חולון, אני יודע שכבר תקנו את המידה הזאת, אבל בתל אביב יש עוד כמה שעדיין לא תקנו את זה, זה נקרא מידת הגאווה. פה זה, אני יודע, אולי אתם לא מכירים את זה, כי לא זה, לא יצא לכם להתקל בזה. אבל ברגע שאדם יש לו קצת גאווה, איך זה מתבטא הגאווה בעצם? איך זה מתגלה? דרך הדיבור. לכן הדיבור, הזוהר הקדוש קורא לדיבור מלכות פה. מה הכוונה מלכות פה? הכוונה שבדיבור זה ניכר מה אתה רוצה, להמליך את הקדוש ברוך הוא או להמליך את עצמך? מי אתה רוצה שיקבל פה את ה... מי אתה רוצה שיהיה פה המלך? אתה או הקדוש ברוך הוא? צריך לדעת, היצרה של גאווה, אין אדם שאין לו את זה. מהגדול ביותר עד הקטן ביותר. כולנו נגועים בזה בוודאות. זה לא, פה לא, אנחנו יוצאים מנקודת מוצא שוודאי יש לנו גאווה. זה ככה, זה מתחיל מהנקודה הזאת. ובדיבור, יוצא בעצם, כל הרצונות של הגאווה יוצאים בדיבור. תשימו לב, רוב השיחות של העולם, רוב השיחות בפרט עם אדם, אין לו
דרך בעבודת השם, זה עיקר מה שהוא רוצה, זה להרשים. תראו, ברוך השם, תראו איזה זכות יש לכם שאני חי בדור איתכם. זה, לפעמים יוצא לי לשמוע בתקשורת, זה, למרות ששם, ברוך השם, הם עובדים על זה חזק מאוד בתקשורת, על הנקודה הזאת, כמעט אין להם שם גאווה, אבל אלה שעדיין לא תקנו את זה, אתה רואה שכל הדיבור שלהם זה רק, זה רק שאנחנו נזכה לראות, רגע, אנחנו נזכה לראות איזה זכות יש לדור שהם חיים איתנו בדור הזה, בדיבור. זה המלכות. זה, הם רוצים לקבל, דרך הדיבור, לקבל את המלכות. הבן אומר, איך מלך מנהיג את העם? באיזה דרך מלך מנהיג את העם? בדיבור. הדיבור זה הגילוי של הפנימיות. מה התיקון של הדבר? מה העבודה שלנו כנגד זה? זה, הבן אומר, זה נקרא ראש דברך האמת. ראש דברך האמת, בפשטות, תחשוב על מה אתה הולך לדבר. תתחיל, שאנחנו נתחיל להתרגל, לחשוב בעצם על הדיבור שלנו. צריך לדעת, אי אפשר לעשות את זה על כל מילה ומילה, אחרת אנחנו נצא מדעתנו. זה, אדם לא יכול כל הזמן לחשוב מה בדיוק הוא מדבר, עד כמה הוא מכוון באמת לאמת וכן הלאה. אי אפשר לעשות את זה. אלא מה צריך לעשות בזה? שאדם צריך שיהיה לו כמה דקות, 10 דקות, רבע שעה, בזמן ההתבודדות, או שאדם יש לו קצת יישוב הדעת, יחשוב קצת, תיקח כמה שיחות שעשית לאחרונה, בשעות האחרונות, תחשוב כמה היה באמת מכוון לאמת, כמה בעצם רצית להרשים בתוך השיחות האלה, ותתבונן בזה. עצם ההתבוננות שלנו בדבר הזה, זה תיקון מאוד גדול. כי רוב הפגם של הדיבור הוא נובע מזה שאדם לא חושב בכלל על הדברים האלה. שהדיבור זה בעצם דבר טבעי אצלו. בהמה, להבדיל, אבל בהמה שהיא אוכלת, היא לא חושבת על זה שהיא אוכלת, זה אינסטינקט. אנחנו צריכים לדעת שדיבור זה לא אינסטינקט. זה, באמת אם אדם לא מתבונן, אז הוא מדבר על זה אינסטינקטים. זה טבעים שהקדוש ברוך הוא חנן אותנו בדיבור, אדם מדבר. הנקודה היא להתחיל להתבונן בדיבור. להתבונן מה דיברנו, איך דיברנו, מה כיוונו בדיבור הזה. אבל צריך לעשות את העבודה הזאת במתינות. כי אם אדם ייקח את זה יותר מדי, אם אדם ייקח את זה יותר מדי בקיצוניות, הוא יכול ממש אחרי כמה ימים ממש להשתבש. כי אי אפשר, הנפש כל כך רגילה לעניין של הדיבור, נתחיל לשגע את הנפש יותר מדי בדקדוקים, האם המילה הזאת הייתה נכונה, הייתה מיותרת או לא מיותרת, האדם יהיה אצל הפסיכיאטר עוד 4-5 ימים. לכן צריך לעשות את זה במתינות, את הדבר הזה, שהעיקר זה להתחיל לחשוב, להתחיל להתבונן. בעצם הדיבור שלנו. יעקב אבינו ידוע שהזוהר הקדוש אומר שמידתו הייתה מידת התפארת. ואמרנו עכשיו שהתפארת זה תיקון הדיבור. נכון שיש לזה עוד צדדים לראות את זה. אבל אחד הדברים זה שהוא תיקן בשלמות גדולה מאוד את התפארת. זאת אומרת שיעקב אבינו תיקן בשלמות מאוד גדולה את העניין של הדיבור. לכן כתוב בפרשת וישב, בפרשת וישב, בשעה שהאחים חזרו ליעקב אבינו ואמרו לו, הוא שאל אותם מה איך היה במצרים, אמרו לו דיבר איתנו האיש, אדוני הארץ, דיבר איתנו קשות ואמר לנו שאנחנו מרגלים, סיפרו לו את כל הסיפור ועכשיו כדי לאמת את זה, הוא אמר לנו תביאו את האח הקטן שלכם, את בנימין שנמצא בארץ, כי הם סיפרו לו שיש להם עוד אח קטן בארץ. יעקב אבינו היה לו כאב גדול מאוד, בפרט על העניין של בנימין, כי יוסף ובנימין זה עמוד שלם בכל תיקון העולם. עכשיו יוסף נעלם, אז הוא היה לו צער מאוד גדול, אז הוא אמר להם, יעקב אבינו אמר לאחים, למה ראותם לומר לאיש עוד אח קטון לנו בארץ? למה עשיתם את הדבר הרע הזה? אומר המדרש רבה, עכשיו על הפסוק הזה, אומר המדרש כרבה כך, אומר מעולם לא הוציא אבינו יעקב דיבור של הבל מפיו אלא זה, למה ראותם? הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, ככה המדרש אומר, אומר אני ממליך את הבן שלך במצרים להכין את כל הגלות ואת הגאולה ומתן תורה, הכל זה בשבילכם, ואתה אומר למה הראותם? פה נתבונן בזה. קודם כל רואים שיעקב אבינו לפי דברי המדרש הזה, כל ימי חייו זכה לדבר רק דבר אמת, דיבורים של אמת. זה דבר אחד. ודבר נוסף, איפה הייתה הטעות שלו? איפה הייתה לכאורה הטעות של יעקב אבינו, ובהמשך המדרש אומר, שהקדוש ברוך אמר ליעקב אבינו, למה תאמר נסתרה דרכי מעם השם? וזה שאמרתם למה הראותם, זה אתה בעצם אומר, אני לא בתמונה, הקדוש ברוך הוא לא בתמונה.
מה עומק הדבר? מה עומק הדבר? כמובן שזה מדרגה של יעקב אבינו, אבל משם נלמד לעניין שלנו. מה עומק הדבר של הטעות של יעקב אבינו בדבר הזה? שיעקב אבינו ראה שיש בעולם דבר רע. כל הטעות שלו הייתה בזה שהוא אמר, למה הראותם? יש פה דבר רע. וזה המדרש אומר. הקדוש ברוך הוא אומר לו, הכל, לא, בדבר הזה שאתה אומר רע, אני אומר לך שזה הטובה הכי גדולה. מתן תורה אני מכין לבנים שלך, בשביל עם ישראל. כדי שיהיה להם נוח, אני ממליך את הבן שלך במצרים, אני מכין את כל הירידה. ואתה אומר, למה הראותם? לכאורה, נקשה על זה. יעקב אבינו אמור לדעת את כל הדברים האלה. מאיפה הוא יודע? מה הוא רואה? יוסף נעלם, בנימין, עכשיו רוצים לקחת גם את בנימין למצרים, מה יהיה עם, עם כל העמוד של רחל, של תיקון רחל בעולם? יעקב אבינו רואה פה דבר רע. הוא לא רואה עכשיו את כל הפנימיות שהקדוש ברוך הוא מכין. אז מה הטענה כנגד יעקב אבינו? באמת, התשובה, בעומק של הדבר הזה, שנכון, האדם לא רואה, הרבה פעמים אנחנו לא רואים את הטובה הגנוזה בתוך המציאות. יש מציאות. הטובה שגנוזה בתוך המציאות היא נסתרת מאיתנו. נהפוך הוא. כמה שנתאמץ ונשתדל לראות שם איזה נקודה טובה, אנחנו רואים, והוא רוח ומחפר אבון, רק שליליות. אתה רואה, חס ושלום, אסונות, ירידות, כישלונות, נפילות. העבודה של תיקון הדיבור, שבהמשך זה גם עולה עד תיקון הדעת, זה לדעת שגם במקום שאני לא מבין, ואני לא רואה איך יש פה טובה, פה זה עבודה של אמונה. העבודה של אמונה זה לדעת, למרות שאני יכול לראות בעיני השכל שלי, בהבנה שלי, הכל שלילי, אין כזה דבר בבריאה. אין כזה דבר שלילי בבריאה. מדוע? כי כל מאורעות העולם, משורשם וראשיתם ועד הסוף האחרון, כולל הכל, כולל הטעויות שעשינו, כולל הנפילות שנכשלנו, כולל הכל, הכל זה רק, בכל דבר ודבר יש טובה גנוזה אינסופית. העבודה של הצדיקים הייתה, זה להעיר בתוך הנפש שלהם, לא רק לדעת את זה שכלית. ברוך השם, אנחנו נלמד את זה 5 דקות, נביד את זה בשכלנו. אבל העבודה של הצדיקים זה להעיר להם בתוך הלב, בשלמות כזאת גדולה, שאין שום דבר רע בבריאה. באמת הכל הכל לטובה. מה זה הטובה הזאת? הטובה הזאת גנוזה בתוך מאורעות העולם. שאנחנו לא יכולים להבין את זה, הטובה הגנוזה הזאת. אומרים המקובלים, דבר נפלא. מה זה הטובה הגנוזה? זה דעת שנסתרת מאיתנו. אנחנו צריכים להאמין בה. כשאדם זוכה לדעת הזאת, זה נקרא האור הגנוז. מה שהקדוש ברוך הוא גנז את האור, זה גנז מאיתנו את הדעת לראות איך הכל לטובה. והצדיקים היו עובדים עד דקדוקה, עד הדקדוק איכות השערה, לראות איך הכל לטובה. מהי העבודה? איך אדם ידע עד כמה הוא אוחז במידה הזאת? בסדר. אתה יודע, אני רוצה, בא בן אדם, אומר, ברוך השם, הוא מוכשר, אומר, תן לי שעתיים, תן לי כמה ספרים, עוד שעתיים אני מכין שיחה, אני יכול לכתוב כבר חוברת, אני מכין שיחה ל-1500 אנשים, איך הכל זה לטובה. כל מה דוד אמר לתאביד. עכשיו נשאלת השאלה. אחרי השעתיים האלה, הוא כבר אוחז במדרגה של כל מה דוד רחמנא ליצלן אביד. הוא יודע, הוא יכול למסור שיחה ל-1500 איש, וישכנע אותם, והוא משוכנע בעצמו. האם הוא אוחז בזה? הוא אוחז בזה רק בבחינת החוכמה, הדעת, השכל. כל העבודה הזה, אחרי השעתיים האלה, יש לך בעולם הזה עוד 70 שנה להשיב את זה אל הלב. כל העבודה שלנו, כל ימי חיינו, זה השבה אל הלב של הדעת הזאת. מה הסימן? איך אדם ידע? איך אדם ידע שיש לו השבה אל הלב, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטובה? מה יהיה הסימן? כי אנחנו יכולים לטעות. עכשיו קצת מאיר לנו המוחין האלה, אז אנחנו יכולים לחשוב שאנחנו כבר ב-100% נמצאים שם. מה יהיה לנו הסימן שנדע עד כמה הלב שלנו באמת חי בכל מה שהשם עושה הכל לטובה? אומר הרב דסלר, במכתב אליהו, דבר נפלא מאוד. בעצם זה דבר אחד, זה מטבע אחת, אבל יש לה שני צדדים. לסימן, כעס ועצבות. כעס ועצבות, כפי הכעס שיש באדם, או כפי העצבות שיש באדם, סימן שבזה עדיין הוא רחוק מכל מה דוד רחמנא ליצלן אביד. העבודה של הצדיקים זה היה, הם היו מתבוננים בדקות של הכעס או העצבות שהם היו נופלים. ברגע שהם היו מרגישים שנפלו לכעס או לעצבות, מיד היו עושים תשובה, מבקשים סליחה מהקדוש ברוך הוא, שאנחנו לא זכינו עכשיו לראות שכל מה שאתה עושה הכל לטובה. אומר הרב דסלר דבר נפלא.
אומר, כל הכעס והעצבות, באמת, אנחנו עצובים מהעולם הזה, כועסים בעניינים בעולם הזה. בפנימיות, זה אי הסכמה עם הקדוש ברוך הוא, שכל מה שהוא עושה הכל לטובה. וזה, צריך לדעת, ודאי שאנחנו לא אוחזים בשלמות בזה. זה ברור שאנחנו לא אוחזים בשלמות בדבר הזה, אבל כדי לדעת איפה אנחנו אוחזים, נשים לב לפי הכעס והעצבות שיש לנו. לפי זה נדע כמה אנחנו רחוקים מהדבר הזה. עיקר, אמרנו קודם, עצה אחת, דרך אחת לתיקון הדיבור זה שאדם קצת יתבונן במה הוא מדבר. זה דבר אחד. דבר שני, העצה השנייה של תיקון הדיבור, יתרגל האדם להודות ולשבח לקדוש ברוך הוא. זה ככל שאדם יותר רגיל להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, וזה בפרט שזה בא מתוך התבוננות, שבאמת כמה טוב, כמה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. הרי כל אחד יודע בנפשו שאילולי הרחמים שלא מובנים בכלל, אף אחד לא יודע מאיפה באו הרחמים האלה. אבל בלי הרחמים הלא מובנים של הקדוש ברוך הוא, איפה הוא היה צריך להיות, איפה הוא אמור היה להיות עכשיו? הכל פנים, כל אחד לפי התוכניות שלו, איפה הוא היה עכשיו? אחד היה באצילות, אחד היה בבריאה, אבל הכל די קליפה. היה, פה יש מוחות, זה כולנו, יש פה מוחות שהיו אדמו"רים של 10,000 גויים, איך לעשות עבירות, כי הם לא יודעים לחדש חידושים. צריך מוח יהודי לחדש עבירות. איך עכשיו בכלל, אדם יסתכל, איך בכלל, ברוך השם, אני מתפלל, אני ציצית, אני עם כיפה, אני עם זקן, פאות. כשאדם מתבונן בנקודה הזאת, יראה שזה הכל מתנת חינם. הכל חסד חינם. מהמקום הזה, מהנקודה הזאת, להתרגל להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, אומר רבנו, וזה תיקון מאוד מאוד גדול לדיבור. כי הפגם השני אמרנו, פגם אחד של הדיבור זה, אין מחשבה, אין התבוננות, אין גבולות, כל המרבה להתגאות הרי זה משובח, וכן הלאה. זה הבחינה הראשונה. הבחינה השנייה זה, שאדם גם מתבונן, להתבונן בנקודה הזאת, של טוב להודות לשם, ולזמר לשמך עליון. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שיש בחינה, שמרוב שאדם זוכה להאיר בליבו את טוב השם, את התודה לקדוש ברוך הוא, הדיבור עולה לבחינת שירה וניגונים. זה טוב להודות לשם, ולזמר לשמך. אז עולים לעניין של הזמרה, לזמר לשמך עליון. אז זה הבחינה שנקרא תיקון התפארת בקו האמצע. ככל שאנחנו זוכים יותר לתקן את הגאווה, ולתקן את הכעסים שאנחנו כועסים על הקדוש ברוך הוא, על ידי זה אנחנו יותר זוכים לתקן את מידת התפארת ולהיכלל בקו האמצעי. ובאמת, בלי הקדמה של תיקון היסוד, לא מגיעים לזה בכלל. ברגע שאדם יכול להסתובב לילות שלמים בכדור הארץ, לחפש סוגת קצפת, הוא ודאי לא יגיע לתיקון הדיבור. צריך, זה סולם, זה סולם שצריך לטפס בו, בבחינה הזאת. יש נקודה מאוד מעניינת בעניין הזה, שאחד הצדיקים, התלמידי חכמים הכי גדולים בכל ההיסטוריה, זה היה כידוע רבי עקיבא. רבנו ארי כותב שרבי עקיבא היה שורש התורה שבעל פה. משה רבנו היה שורש התורה שבכתב, ורבי עקיבא היה שורש התורה שבעל פה. שלמעשה כל התורה זה תורה שבעל פה. לכן היא לא ניתנה להיכתב, רק אחר כך כתבו את זה, עת לעשות לשם, הפרו תורתך. אבל בעצם התורה שבעל פה הייתה אמורה רק להילמד רק בדיבור, בלי כתיבה, רק לדבר אותה. ידוע שרבי יהודה הנשיא, שתי דורות אחרי רבי עקיבא, כתב את המשניות וכן הלאה. אבל רבי עקיבא הוא שורש התורה שבעל פה. כדי שהוא יזכה שכל הדיבורים שלו יהיה תורה ולא דיבורים עצמיים, מה הייתה העבודה שלו כל ימי חייו של רבי עקיבא? כל מן דעביד רחמנא לטב עביד. זה תלוי בזה. כי מכיוון שהוא עבד כל כך על הנקודה לראות את טוב השם הגנוז בכל דבר ודבר, לכן זכה רבי עקיבא שכל דיבוריו יהיו בבחינת תורה. מה זה תורה? תורה זה אלוקות. הוא כבר בעצם גילה את האור האלוקי, את השכינה הוא גילה בעולם. כי הוא רק מדבר את דברי תורה. אבל אולי היה יכול להגיע לזה בלי העבודה שכל מן דעביד רחמנא לטב עביד. אחרי חורבן בית המקדש, רבי עקיבא היה הוא חי בחורבן. זאת אומרת, הוא ראה את חורבן בית המקדש, רבי עקיבא. הוא היה בן 68 שנחרב בית המקדש השני, רבי עקיבא. זאת אומרת, הוא חי עוד 52 שנה אחרי החורבן. אומר רבנו הרי הקדוש שהיה כתרוג נורא מאוד מאוד גדול על עם ישראל בחורבן בית המקדש השני, מה שלא היה מימות עולם. כזה כתרוג, מדוע? בית המקדש הראשון שנחרב
בגלל השלוש עבירות החמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, לא גרם ירידת השכינה והגלות הרוחנית שהייתה כמו בית שני. ואנחנו לומדים מפה דבר נורא מאוד. מהדבר הזה לומדים דבר נורא מאוד. אנחנו יודעים, בית המקדש השני חרב על שנאת חינם. השנאת חינם הייתה יותר גרועה מהשלוש עבירות חמורות. ולכן, חז"ל אומרים, עד היום אנחנו צריכים לתקן את העניין הזה של השנאת חינם. בגלל גודל הירידה, אומר רבנו הרי הקדוש, בגלל גודל הירידה, הצדיקים שהיו בזמן החורבן ואחרי זה התנאים, הם ראו שהולך להיות גלות נוראה מאוד, עד היום. בעזרת השם הלילה זה כבר ייגמר, אבל עד הרגע הזה, גלות נוראה מאוד, והם ראו את זה. ברוח הקודש הם ידעו את זה. איזה דברים מפורשים שכתוב. הם עסקו בתיקון כל הגלות. כל הפעולות של התנאים הייתה לתקן את כל הגלות. העבודה של עשרת הרוגי מלכות, בפרט רבי עקיבא, שנשמתו יצא באחד, מה הוא פעל בזה? אומר רבנו הרי הקדוש, הוא פעל בזה פעולות רוחניות עצומות, כל עשרת הרוגי מלכות, בפרט רבי עקיבא. אחד הפעולות זה הסוד שנקרא מסרקות של ברזל, כי הוא בעצמו ביקש למות במסרקות של ברזל, רבי עקיבא. כל זה למה? כדי לתת לנו כוח, עד ביאת משיח צדקנו, שנוכל לראות את כל הגלות, כל מן דוד אמנה לתו אביד. אם לא היה הכוח של עשרת הרוגי מלכות, היינו מתייאשים. עשרת הרוגי מלכות הכניסו כוח בנשמות ישראל לסבול את כל משך הגלות. אז זה העניין של תיקון הדיבור, שזה נקרא תיקון התפארת. הקו שמעל תיקון התפארת, זה נקרא תיקון הדעת. תיקון הדעת למעשה זה תיקון המחשבה. המחשבה גם יש בבחינה של קו האמצע. זאת אומרת, גם במחשבה צריך לעשות גבולות וגדרים וסייגים. לכן אדם, יש אנשים במצב חריף קצת, שנפרצו אצלהם הגדרות של המחשבה, אז הם מדברים שטויות כבר, מתחילים לדבר שטויות. איך קוראים לזה? איך בעולם נוהגים להגיד לבן אדם שישתבש קצת? איך קוראים את זה? יצא מדעתו. מה זה יצא מדעתו? מה גם יצא מדעתו? הוא יצא מחוץ הגדרים של הדעת. כי בדעת יש את הגדרים. ברגע שנפרצים הגדרים של הדעת, אז האדם כבר לא שולט על המחשבה שלו. כמו שראינו בנפש הבהמית או בדיבור, שיש יצרה שרוצה לפרוץ את הכל, הכי מסוכן זה שזה בדעת. כי אז האדם משתבש. כשנפרצים הגדרים של הדעת, האדם משתבש. כמובן, גם בזה יש דרגות. יש בזה הרבה דרגות. זה, הדרגה הקיצונית זה שכבר אדם מדמיין, דמיונות. זה כבר אין מה לעשות, צריך פסיכיאטריה. זה כבר תהיה מקרה פסיכיאטרי. אבל צריך לדעת, יש יותר בדקות, שרבנו קרא לזה, כל הבחינה הזאת, קרא לזה בירור המדמה. בתורה האחרונה שרבנו אמר בחייו, זה תורה חטא חלק שני, וכידוע זה מקובל בברסלב כצוואה של רבנו. אז רבנו אמר שם, וצריך לחפש ולבקש מאוד מאוד צדיק הזה שיש לו בחינת רוח הקודש, בחינת רוח נבואה, שיוכל לעזור לנו לברר את המדמה. לברר את המדמה זה הכי קשה, לברר את המדמה שלנו. מדוע? כי ביותר בדקות היצר הרע מטה את כולנו במחשבה שלנו. הוא מצייר לנו, אמרנו את זה כבר, שלמעשה לפני שישחיתו אותו, דקה אחת לפני שישחיתו את היצר הרע, ייתנו לו את כל הפרסים של ההפקה של הוליווד. אין שום במאי בהוליווד שיש לו הפקות כאלה כמו ליצר הרע. כל אחד הוא מצייר לו כאלה ציורים, כאלה סרטים, ואנחנו מאמינים בזה. אנחנו, מה זה מאמינים? היצר הרע אומר, תראה, זה מציאות. מה זאת אומרת? לא תאמין בזה? אתה לא הגיוני לא להאמין בדבר הזה. אתה לא רואה עכשיו את המציאות? אתה לא רואה שהכל נחרב פה? אתה לא רואה ששונאים אותך? אתה לא רואה שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותך? אתה לא רואה שחברים שלך לא אוהבים אותך? אתה לא רואה שאתה בעצמך לא מוצלח? הוא מראה סרטים. ועושה את זה בהפקה כל כך יפה, כל כך אמיתית. צריך לדעת, אין שום מפיק בהוליווד שיכול לעשות כאלה סרטים. אין כזה דבר. זה הזכרנו לפני כמה שבועות. אחת ההפקות הכי גדולות שלו היה שהוא מראה ל-60 ריבו מעם ישראל, 60 ריבו גברים מעל גיל 20, וביחד עם הנשים והצעירים זה כמה מיליונים. מה הוא מראה להם? הפקה. מה היה המסך של היצר הרע? כל השמיים. רואים בשמיים את ההלוויה של משה רבנו.
משה רבנו, שימו לב איזה שקרן ורמאי הוא, משה רבנו ברגע זה מקבל את התורה מהקדוש ברוך הוא, הוא מראה לכל עם ישראל הפקה של הוליווד, שיש הלוויה בשמיים, הוא מראה להם מלאכים בוכים אחרי ביתתו של משה רבנו. יותר מזה, עד כמה, זה נקרא בירור המדמה. בירור המדמה זה שהיצר הרע, הוא מטה אותנו בעולם המחשבה שלנו. והוא רוצה לפרוץ, לפרוץ ימין ושמאל. ימין, מה זה נקרא לפרוץ ימין? הכל טוב, אין לך מה לדאוג. למה לפרוץ שמאל? אין לך שום תקווה. אתה הכי גרוע בעולם. זה הפריצות. הבירור של המדם הזה, להתקלל, להאיר בתוכנו את הדעת הנכונה. איך עובדים על הנקודה הזאת? איך אנחנו עובדים על הנקודה הזאת של הבירור של הדעת הנכונה? לומדים כמה יסודות. כמה יסודות. היסוד הראשון זה שהקדוש ברוך הוא לעולם לא נפרד משום אדם יהודי ולעולם לא שונא אף אדם יהודי. זה היסוד הראשון. כי היצר הרע רוצה לסכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. עיקר פגם הדעת זה בדבר הזה. למעשה רבנו גם אומר את הדבר הזה. בתורה ממחת חלק שני, אז רבנו אומר כך. הוא אומר כשאדם רוצה לקנוס בעבודת השם, אזי הדרך שמראים לו התרחקות. ונדמה לו שמרחיקים אותו. ובאמת כל ההתרחקות כולה התקרבות. עכשיו שימו לב, נדייק מילה אחת שרבנו אומר בזה. ונדמה לו שמרחיקים אותו. נדמה לו זה בירור המדמה. זה לשון המדמה. שנדמה לאדם, מה זה מרחיקים אותו? מרחיקים אותו הכוונה, לא סובלים אותך. תראה, מי יכול לסבול אחד כמוך? ואז האדם מתחיל להתייאש מהנקודה הזאת, וזה הבעיה הכי הכי גדולה. ברגע שאדם חושב שהוא מסוכסך עם הקדוש ברוך הוא, לא סובלים אותו, יש שם כמה מלאכים שמדברים עליו, וזה כבר הגיע לכיסא הכבוד, וכל יום כבר מדברים עליו לשון הרע, לא סובלים אותו, וכן הלאה. זה הנפילה הכי גדולה של האדם. מדוע? כי אם אנחנו יודעים, כמו שרבנו אומר, וכל ההתרחקות, מה זה? כולה התקרבות. זה הלשון של רבנו. הכל זה רק לקרב אותנו. רק, אנחנו פשוט לא יודעים איך מתקרבים. לנו יש איזה מידע מאיך מתקרבים. הצדיקים מלמדים אותנו איך להסתכל על הדברים בצורה נכונה. וצריך לדעת כלל מאוד גדול, שהקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב, לא רק אותנו, אף יהודי הוא לא עוזב. ולא רק זה, זה הבירור בדעת של הנקודות הטובות. שאדם מסתכל, אין על עצמו, אין על אחרים. זה פשוט בדור שלנו, עם כזה יצר הרע גדול, עם כאלה פיתויים, עם כאלה שיגעונות, זה פשוט שבן אדם היום הולך לבית כנסת להתפלל, שחרית, זה צריך לשים לו כתר של זהב על הראש, כל אחד שהולך היום להתפלל שחרית. אם הוא זכה גם מנחה וערבית, זה בכלל צריך להתבטל אליו, צריך לתת לו פדיונות בדור שלנו, זה כזה צדיק. לראות שהיום כל צעד, כל דבר שאדם עושה, כמה מסירות נפש צריך בזה. ואז כשאנחנו מסתכלים על הדבר הזה, זה לא כדי לפתור אותנו או להקל או להרפות אותנו בעבודה, לא. מה שבידינו אנחנו חייבים לעשות. מה שאנחנו רואים, יש קשיים, יש מניעות, לדעת שלא מקפידים עלינו בשמיים. הקדוש ברוך הוא יודע ללמד עלינו, ללמד עלינו זכות. זה נקודה של תיקון הדעת. לכן כל התורה רשפי ב' שרבנו אומר, ללמוד להסתכל על העולם, על עצמנו, על אחרים, ועל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעין טובה, זה עניין מאוד מאוד גדול בתיקון העולם. אדרבה, שם הזכרנו את זה כמה פעמים, אבל זו נקודה מאוד חשובה, נזכיר אותה עוד פעם, שרבנו אומר כך, יש שם לשון שלא כל כך מובנת. אומר רבנו, ושתסתכל בעין טובה, בנקודה טובה, תמצא נקודה טובה ביהודי, אז רבנו אומר את הלשון הזאת, ובאמת אתה מעלה אותו מקף חובה לקף זכות. זה צריך להבין. אנחנו מסתכלים על יהודי, אנחנו רואים שזה נקודה טובה. שרבנו אומר נקודה טובה, הכוונה שיש הרבה נקודות לא טובות. אבל רבנו אומר, אבל תסתכל בנקודה הטובה, אל תתעלם מהנקודה הטובה שיש בו. הוא שודד, גונב בנקים. לשדוד בנקים זה לא טוב. אסור לשדוד בנקים. אם אנחנו נגיד, לשדוד בנקים זה לא כל כך נורא, אז יעיפו אותנו, זה לא מתקבל כאלה דברים. לשדוד בנקים, אסור לשדוד בנקים. לגנוב אסור, אסור לגנוב. אבל רבנו אומר, להסתכל בנקודה טובה, אומר, אף על פי שהוא נמצא במציאות הזאת, שאתה רואה, אבל תדע לך, יש בו כמה דברים טובים, נשאר לו נקודות טובות, הוא יהודי, ודאי שנשאר בו דברים, הוא לא, חס ושלום, הוא לא המלאקי, המלאק יכול להיות מציאות, הוא כולו רע, אבל יהודי, יש בו נקודות טובות. הבן אומר, תראה את הנקודות הטובות שלו, ת,
תירש את זה ואתה מעלה, על ידי הראייה הזאת אתה מעלה אותו. הזכרנו בעבר את הגמרא שבמסכת חגיגה, הגמרא שם אומרת שפעם רבא בר שילה היה אחד מהמוראים, פגש את אליהו הנביא, שאל את אליהו הנביא, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? אליהו הנביא מגלה סודות לחכמים, אמר להם, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה בשם חכמים, רבי שמעון אומר כך וכך, רבי יהודה אומר, בשם רבי מאיר הוא לא אומר. שאל אותו למה? מה הסיבה שהוא לא אומר בשם רבי מאיר? אמר לו אליהו הנביא, כי רבי מאיר למד תורה מאחר, כלומר אלישע בן נבואי אחרי שהוא התפקר. רבי מאיר, אלישע בן נבואי היה חכם מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד גדול, ורבי מאיר המשיך ללמוד ממנו תורה גם אחרי שהוא התפקר. אז על זה הם מקפידים עליו. אמר לו רבא בר שילה לאליהו הנביא, אבל אנחנו יודעים שרבי מאיר ידע לברר את התורה של אלישע בן נבואיה. על זה נאמר, רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. אז למה הקדוש ברוך הוא לא אומר דברי תורה? אמר לו אליהו הנביא, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, רבי מאיר אומר. עכשיו מיד הקדוש ברוך הוא התחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. לכאורה, כמו שהזכרנו את זה, לכאורה זה פלא. וכי, הקדוש ברוך הוא לא ידע שרבי מאיר ידע לברר את התורה של אלישע בן נבואיה? מה, הוא צריך את רבא בר שילה? באמת היא כן, הוא צריך את רבא בר שילה. למה? כי כך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הקדוש ברוך הוא אומר, נקודות טובות, לימוד זכות אל עם ישראל, זה אתם צריכים לעלות אליי. זה לא, אני, בוודאי שהקדוש ברוך הוא כל יכול, אבל איכשהו ברא את העולם, איכשהו קבע את העולם, הוא אומר, תדעו לכם, אם אתם לא תסתכלו אחד על השני בעין טובה, אני גם לא מסתכל בעין טובה. אני מחכה שאתם תסתכלו בעין טובה אחד על השני, ואז מיד אני פועל בזה. זה פלא גדול, דיבור אחד. הוא אומר לו, אבל רבי מאיר קיים רימון מצא תוכו אחד וקליפתו זרק. אומר לו אליהו הנביא, מיד, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה. מפה לשם זה הכי מהר עולה. זה יותר מהר מהפקסי, מהמיילי, מכל התקשורת היום. דיבור של יהודי, כשהוא מגיע למעלה, יותר מהר מכל התקשורת היום. זה מיד מגיע למעלה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? הקדוש ברוך הוא רוצה דיבורים טובים, חיוביים, אחד על השני. אבל שיהיו במידה הנכונה, זה לא לקחת דברים שליליים ולעשות אותם לא כל כך נורא. לא, זה כן נורא. אבל אני לא מתעלם מזה שיהודי עדיין נמצא, יש בו נקודות טובות. אז הבן אומר, אתה מאיר את הנשמה שלו על ידי זה. זה דבר פלא, נפלא מאוד. אומר, כשאתה רואה טוב ביהודי, מה אתה פועל? חוץ מזה שאתה פועל למעלה, מה אתה פועל פה? זה, כל נקודה טובה זה בא מצד הנשמה האלוקית שבאדם. מה שאדם גונב, אז זה מצד היצרה, זה היצרה. אבל משהו עדיין טוב, הוא נותן צדקה, הוא עוזר, הוא עושה חסדים. הרבה פעמים אנחנו רואים את זה. זה בא מצד הנשמה האלוקית. אומר רבנו, כשאתה מסתכל על הנקודה הטובה שיש בו, אתה מאיר ומעצים את הנשמה האלוקית שבתוכו. ולכן הוא יוצא מקו חובה לקו זכות. זה עוד דרך להסתכל על הדבר הזה. דבר נוסף בלימוד זכות זה, שאדם אומר, וכל זה, גם שאדם לא בסדר, כן, א' ב' ג' הוא באמת לא בסדר, אבל בוא נתבונן כמה סיבות, כמה ניסיונות, איפה הוא גדל, באיזה בית, באיזה משפחה, באיזה חברה, באיזה דור הוא גודל, והיום להיות בשיא השיגולות של העולם, זה רק לנשום את האוויר של הדור שלנו. זה, מי שיודע, מי שלמד פעם, יש בכימיה ממה מורכב המולקולות של האוויר. מי שזוכר את זה, יש כזה מולקולות של האוויר. אבל תדעו לכם, מה שלמדתם בבית ספר, זה כבר לא נכון היום. היום המולקולות של האוויר השתנו. זה כל המדענים אומרים. זה מורכב ממולקולה של התאווה הידועה, של גאווה, כבוד וממון. זה אדם יוצא היום לחוב, נושם, הוא נושם ישר את כל המולקולות האלה. ישר הוא מתחיל לחשוב על ממון, על כבוד, על גאווה. לקחת את זה ללימוד זכות. מה בחינה כזאתי? להסתכל מבחינה כזאת, מה יעשה הנער ולא יחטא? כזה שיגונות, כזה. אז זה נקרא תיקון הדעת של האדם. שהתיקון הדעת זה להתבונן, להסתכל בטוב, בנקודות הטובות שיש בעם ישראל. דבר נוסף שיש בתיקון הדעת, שזה תיקון המחשבה הזה, שאדם ידע את הגדר הנכון עד כמה להתבונן. אומר רבי נתן, יש שתי גדרים, למטה ולמעלה, במחשבה. למטה זה, אל תתחיל לחשוב עכשיו על זה, על איזה סרט של הוליווד, תיכנס לשם, תיבלה בתוך הסרט הזה, שעתיים תשב שם עם איזה דמיונות משם. זה פריצת הגדרות למטה. הפריצת הגדרות למעלה, אומר רבי נתן, גם שאדם לומד תורה,
גם שאדם מתבונן בעניינים של אמונה, בעניינים של הצדיק, צריך לדעת, גם בזה יש גבולות. כשהתורה מאירה בנו, אנחנו מאוד משתוקקים כמה שיותר להתקלל בתוך התורה. זה אור, זה אור עצום מאוד, התורה זה אור עצום מאוד, ונשמה יהודית רוצה כמה שיותר להיות כלולה בזה. ודאי שזה רצון טוב, זה רצון טוב, צריך גבול לרצון הזה. זאת אומרת, שלפעמים אדם רואה, הוא לומד עניין מסוים, תלוי, זה, כל, זה שונה מאחד לאחד, וזה דברים מסורים לליבו של אדם, אבל לפעמים אדם צריך עכשיו לקיים מנוחה, ביטולה זהו קיומה. אני זוכר שפעם היינו לומדים, בישיבה שהיו לומדים מאוד ביון, אז לפעמים היית לומד סוגיה עם איזה 12 ראשונים, עוד ראשון אחד, הכל כבר, מרוב עצים אתה כבר לא רואה את הלאה, אתה כבר לא מבין מה רוצים ממך, מרוב הפלפולים והסמרות וכן הלאה. צריך לעשות גבול נכון עד כמה להתבונן בעומקם של הדברים, כי ברגע שתעבור את הגבול, וכל אחד יש לו את הגבול האישי שלו, אתה פשוט תתבלבל כבר, אתה יכול כבר להגיע לבלבול. רבי נתן אומר, גם זה כלול בתיקון הדעת, בתיקון המחשבה שתהיה במידה הנכונה שלה. למעשה, זה השלושה דברים העיקריים. תיקון היסוד, זה ההתאפקות, זה תיקון הנפש הבהמית, תיקון הדיבור, שזה התפארת, ותיקון הדעת זה תיקון המחשבה. ככל שאנחנו עוזרים, זה לוקח זמן ודאי, זה כל החיים שלנו, אנחנו עובדים על הסולם הזה, וככל שאנחנו זוכים יותר ויותר להיכלל בקו האמצע, אנחנו זוכים לקבל, זה נקרא את הערת הכתר שנמצאת מעל. כתר זה דבקות בקדוש ברוך הוא. כשאדם זוכה להערת הכתר, זה עניין של, אז האדם זוכה להשיג השגות אלוקות, להבין דברים יותר לעומק, זה המדרגה של הצדיקים. כי הכתר זה כבר האור האלוקות ששורה על האדם. זה נקרא תיקון קו האמצע. היצר הרע כל הזמן רוצה להוציא אותנו מקו האמצע. כל המלחמה של היצר הרע, לכן כתוב, הזוהר הקדוש אומר, שעיקר עיקר כוחות היצר הרע הם נכללים בשניים. בשניים שזה עשיו וישמעאל. עשיו זה פגם השמאל, ישמעאל זה נקרא הקו הימין, והם כל הזמן מנסים לפתות אותנו בכל מיני פיתויים, להוציא אותנו מהגבולות האלה. זאת אומרת, הקו הימין זה שבכל דבר ודבר זה יהיה יתר על המידה. קו השמאל זה שבכל דבר ודבר זה יהיה פחות מן המידה. זה רוצה להרחיב יתר על המידה, וזה רוצה לצמצם יתר על המידה, ובזה בעצם הם מכשילים אותנו. בנקודה הזאת הם מכשילים אותנו. יש בזה, נקשר את זה קצת לסיום, לעניין של, עכשיו קצת צריך להתכונן לקראת פורים. כל העניין של פורים זה היה הבירור, הבירור הזה של קו האמצע. מדוע? מדוע? מכיוון, כל סיפור המגילה, כפי שהזכרנו את זה בשנים הקודמות, כל סיפור המגילה זה קודם כל צריך לדעת, זה סיפור היסטורי אמיתי. וכל המאורעות שהיה לעם ישראל, שאנחנו לומדים במגילה, זה הכל היה בעצם הכנה לקראת החזרה מגלות בבל ובניין בית המקדש השני. אמן נתלה בשנת ג' 1405, והתחילו לבנות את בית המקדש השני ג' 1408. זאת אומרת, 3 שנים אחרי תליית אמן כבר התחילו לבנות את בית המקדש השני. לכן זה כתוב הרבה מאוד בספרים, שלמעשה הכל זה היה בבחינת הכנה לקראת הגאולה של אז, גאולה שנקראת גאולה של בית המקדש השני. אז עם ישראל התחיל לעלות לארץ ישראל. אמן, אנחנו יודעים, זה קליפת המלאק. וכל פעם שצריך להיות גאולה לעם ישראל, תמיד חייב להיות התמודדות עם קליפת המלאק. זה כלל גדול מאוד. בכל מדרגה רוחנית גדולה שעם ישראל צריך להגיע אליה, חייב לפני זה שיהיה בירור עם קליפת המלאק. אנחנו רואים את זה, ויבוא המלאק ברפידים, למה זה היה הכנה? למתן תורה. לכן ויבוא המלאק. שהיה צריך להתגלות בית המקדש הראשון ומלכות דוד, מה היה לפני זה? מלחמת שאול עם הגג. זה היה אחת המלחמות הגדולות ביותר בין עם ישראל לבין המלאק. זה היה גם כן ניסיון לפני התגלות מלכות דוד ובניין בית המקדש השני. המגילה זה ההכנה לבניין בית המקדש השני, ומה שקורה כרגע, מה שעובר אלינו עכשיו, זה ההכנה לקראת בית המקדש השלישי, לקראת הגאולה השלמה. לכן זה גם הכי קשה. אחד מהשלבים של הבירור הזה של המלאק בדורות שלנו, זה כל העניין של השואה. השואה זה היה המלאקים גמורים.
הנאצים היו, כל נאצי היה מעובר מאיזה שד עמלקי שם, אז הם לא היו בכלל בני אדם, כל המציאות הזאת. וזה היה צריך להיות שלב כהכנה לקראת הגאולה. ובאמת עכשיו אנחנו נמצאים בשלב אחר, אבל לא פחות קשה, שהעמלק מתעבר בתוכנו, מתעבר בתוכנו, וזה הכי קשה. אחד הנקודות להינצל מזה, זה כמה שיותר להימנע ממחלוקות. לא לחלוק על אף אחד. לא, אבל מישהו אמר לי, תשמע, אבל מה, יש בסדר. מה שאני לא יודע, אני לא מכיר בסדר, אבל אני יודע שיש איזה יהודי, הוא פושע. אני חייב לחלוק עליו. אמרתי לו, למה אתה צריך לחלוק עליו? אמר לי, תשמע, הוא עושה עבירות. אמרתי לו, אני רוצה לגלות לך סוד. זה רוח הקודש, עכשיו מה שאני מגלה לך, אמרתי לו. אל תגיד לאף אחד שאמרתי לך את זה. אני מבטיח לך, לא חסר מקטרגים על בן אדם שעושה עבירות. אל תדאג. אנחנו לא צריכים לקחת את התפקיד של המקטרגים. יש מספיק מקטרגים על כל עבירה ועבירה. נהפוך, הוא עובד במסירות נפש. 7x24 מקטרג עלינו כל שנייה ושנייה במסירות נפש עצומה. הוא לא צריך את העזרה שלנו. הוא רוצה את העזרה שלנו כדי לקחת את זה לעוד קטרוג עלינו. תראו, הנה, הם גם חולקים אחד על השני. עכשיו צריך לדעת, אחד הדברים הכי הכי חשובים זה להתרחק מכל המחלוקות. כל המחלוקות. לצערנו הרב, רואים שזה בירור מאוד מאוד גדול בעם ישראל. אין כמעט מקום שיש שלושה יהודים ומעלה, שאין, שלושה יהודים זה שש מחלוקות. ארבע יהודים זה 16 מחלוקות, זה לא הולך בזה כפול. זה סדרה הרבה הרבה חשבונית, הרבה יותר מורכבת. המתמטיקאים כרגע עובדים על למצוא את הפונקציה הזאת, את המשוואה הזאת. אבל זה עולה, הם לא מצליחים. רואים שכל יהודי זה משנה את כל זה. כתוב, בספרים הקדושים כתוב, שלפני ביאת משיח צדקנו, יורד לעולם גבורות. גבורות, הגבורות זה אור קדוש מאוד. אבל הגבורות האלה, שם האחיזה של היצר הרע. ועיקר האחיזה של היצר הרע במידת הגבורות, זה במחלוקות. זה כל אחד בטוח, אני יודע ב-100%. פלוני, אין לו זכות קיום. לא בעולם הזה, לא בעולם הבא, לא בשום מקום. והוא מרגיש מסירות נפש יומה ולילה. צריך לדעת להתרחק מזה מאוד מאוד מהנקודה הזאת. זה הקליפת, אחד הבחינות של קליפת המלך בדור שלנו, זה הדבר הזה. לכן אנחנו רואים, מישהו אמר לי, אני לא יודע אם אתם מכירים פוסקים, תשאלו, אולי תגידו לנו בשבוע הבא. כי מישהו אמר לי לפני כמה זמן, שיש ספר שנקרא החפץ חיים, זה הלכות לשון הרע. מישהו שמע, יש כזה ספר, יש כזה ספר. אני הבנתי שהספר הזה הוא בוטל בדור הזה. זה למעשה לא תקף. שמישהו שבמקרה עוסק בהלכות האלה, אז הוא סתם מבזבז את הזמן. אין איזה, היום ביטלו את כל הלכות הלשון הרע. הפכו את זה למצווה. כל מה שכתוב בחפץ חיים שאסור, עכשיו זה כבר, כתוב שם זה מצווה, זה מיותר ללמוד את הספר חפץ חיים. כל המרבה לחלוק הרי זה משובח. אז זה המלחמה הגדולה מאוד, שיש לנו זה בירור קליפת המלך, שהוא מכניס את זה בתוכנו. הוא מכניס בתוכנו את כל המחלוקות האלה. אז לפני, לכן כל סיפור המגילה, למעשה כל הגלות, זה ההכנה לקראת בניין בית המקדש השני, שהשיא שלו היה בסיפור המגילה. בקצרה, בעזרת השם קצת נרחיב בזה, אבל בקצרה, מה היה העבודה הרוחנית של המגילה? צריך לדעת קודם כל שהדורות ההם היו דורות חכמים מאוד, גם הגויים. זה נבוכדנצר שהוא החריב את בית המקדש הראשון, והגלה את עם ישראל לבבל, זה לא היה איזה, הוא לא היה קליפה פשוטה. הוא היה במקום מאוד גבוה, נקרא ראש הזהב בפסל של דניאל. זה מוכין דקליפה מאוד מאוד גבוה, מאוד גבוהים. הוא, העניין שלו, ולאחר מכן, המלאכים שהיו, הם ידעו שיש נבואה שמקץ 70 שנה, עם ישראל אמור לחזור לארץ ישראל. כל העניין שלהם זה למנוע את זה. הם רוצים למנוע את עם ישראל להיות בארץ ישראל. צריך לדעת. מדוע? מסביר, רבנו הרי הקדוש, כשעם ישראל בארץ ישראל, אנחנו מונעים מהם את השפע. הם לא מקבלים שפע בגלל שאנחנו בארץ ישראל. כשאנחנו בארץ ישראל ומתחזקים בתשובה, בתורה, בתפילה, נחסר השפע מהם. לכן, כל המלחמות בעולם, זה כל אחד מספר איזה סיפור שיש לו איזה אינטרס. מה באמת בפנימיות? הפנימיות זה אנחנו. אף אחד לא מבין מה רוצים מרצועת הארץ כזאת. בכדור הארץ אנחנו כל כך קטנים, מה כולם רוצים מאיתנו? זה יהודי,
זה שם איזה צריף ביהודה ושומרון, מדברים על זה בכל התקשורת, בכל העולם. נתניהו צריך לבקש אישור מעשרה נשיאים כדי לשים איזה צריף ביהודה ושומרון. מה? זה יכול להם, אתם השתגעתם? אז רוצחים אחד את השני, עמים, הורגים אחד את השני, כמעט לא מתעסקים מזה. באמת, בעומק ובפנימיות הם צודקים. תדעו לא שהם צודקים. למה? כשאנחנו מתחזקים פה בארץ ישראל, בתורה ובמצוות, מסביר רבנו הרי קדוש, נחסר כל השפע שמגיע אליהם. לכן כל המלחמות זה רק אנחנו. זה הכל, זה כל זה תחפושות איך להגיע אלינו. שלבים ומלבושים איך להגיע אלינו. כך כותב רבנו הרי קדוש. לכן המלאכים שידעו שיש הבטחה, נבואה, שהגלות תסתיים אחרי 70 שנה, הם ניסו למנוע את זה. הם ניסו למנוע את החזרה שלנו לארץ ישראל. וזה נבוכדנצר התחיל עם זה, ולאחר מכן המשיכו עם זה אחשוורוש ואמן. אמן היה קליפה מאוד מאוד גדולה, היה חכם מאוד מאוד גדול מצד התומה. כתוב בספר פרי עץ חיים של רבנו ארי, שהיה אחד החכמים הכי גדולים בכל הדורות בחוכמה מצד התומה. הם ניסו למנוע את זה. מה הם עשו כדי למנוע את זה? זה לפי כל מה שדיברנו, להזיז אותנו מקו האמצע. כל העבודה שלהם, מדוע? ברגע שאנחנו, ככל שאנחנו יוצאים מקו האמצע, כך יש אחיזה וכתרוג של היצר הרע בנו. לכן הם מנסים להוציא אותנו מקו האמצע. קו השמאל, זה התחיל מקו השמאל, וזה העניין של הפסל שעשה נבוכדנצר בעמק דורה. הוא עשה פסל זהב, גובהו 60 אמה, 60 אמה זה בערך 30 מטר, גובה של פסל 30 מטר, וציווה כידוע על כולם להשתחוות לפסל. חזל אומרים, בשביל מה הוא עשה את הפסל הזה? מה זה עכשיו, משחקים של עבודה זרה, כבוד? אומרים, לא, לא. הוא התכוון להחתיא את עם ישראל בחטא עבודה זרה, בחטא עבודה זרה, כדי למנוע את ההבטחה שעם ישראל יחזור לארץ. מה זה היה? זה, הגמרא במסכת מגילה אומרת, בשם רבי שמעון בר יוחאי, שמה היה הפגם? מה היה הפגם להשתחוו לפסל? לא עבודה זרה. עם ישראל לא התכוון לעבוד עבודה זרה שהשתחוו לפסל בימי נבוכדנצר. לא היה להם שום כוונה בזה. מה היה הפגם? למה היה כתרוג על הדבר הזה? אומרת הגמרא, שם השיחה הידועה בין רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו, במסכת מגילה. אומרת הגמרא, הפגם היה שהם פחדו מנבוכדנצר יותר ממה שהם פחדו מהקדוש ברוך הוא. זה היה הפגם שלהם. הרי מלך בשר ודם ציווה לכם להשתחוות. הם היו צריכים לבוא לשם לעמק דורה, להגיד לו, לא, אנחנו לא משתחווים. ובזה היו מתקנים, איזה תיקון זה? זה נקרא תיקון היראה. תיקון היראה זה התיקון של קו שמאל. שהיצר רוצה להוציא אותנו בקו השמאל, זה הבחינה של קליפת עשיו, שרוצה אותנו לפגום בקו השמאל. מה הפגם בקו השמאל? ובבחינה הזאת, הפגם בקו השמאל זה יראה מבשר ודם יותר מיראה מהקדוש ברוך הוא. וזה היה הקפדה על עם ישראל, הייתה הקפדה על הדבר הזה. לאחר מכן היה שלב שהקדוש ברוך הוא אפשר לתקן את העירה הזאת, את העירה הנפולה הזאת. מתי זה היה? זה היה בסעודתו של אחשוורוש. כי היה הזמנה, לכל תושבי שושן הייתה הזמנה לבוא לסעודה. מה מרדכי אמר לעם ישראל? אל תלכו לסעודה הזאת כי הוא זומם, להכשיל אתכם. זאת אומרת, לקטרג עליכם בסעודה הזאת. עם ישראל בשושן, היו 18,500 איש, חיו יהודים בשושן. היה להם ניסיון מאוד גדול. מה היה הניסיון שלהם? את מי לכבד? האם להתבטל לגמרי למורדכי? או, אבל יש פה, אנחנו תחת השלטון של אחשוורוש. הוא הזמין את כולם. את כולם הוא הזמין. הוא לא חייב לבוא לסעודה. בכוונה, הוא לא חייב לבוא לסעודה. זה היה עצת אמן. אמר, אל תחייב אותם, רק תזמין אותם. כי אם הוא היה מחייב אותם, זה אמן אומר לו, אונס רחמנה פטרי. היה תלמיד חכם, מפולפל, אמן. אמר לו, אונס רחמנה פטרי, אז אל תחייב אותם. מה הניסיון של עם ישראל היה? הניסיון של עם ישראל היה, זה בעניין, ממי לפחד, או כלפי מי להרגיש יותר עירה? כלפי המלכות, שזה אחשוורוש, או כלפי מרדכי? זה פעם שנייה שעם ישראל נכשל בצד העירה. ולכן התעורר עליהם כתרוג מאוד גדול. זה הניסיון להכשיל את עם ישראל בצד שנקרא בקו השמאל. זה קליפת עשיו. להפיל עירה נפולה על עם ישראל, והם הצליחו בדבר הזה. הדבר השני זה קו הימין. מה זה קו הימין? קו הימין זה קו החסדים, האהבה,